Hazle la cagada, que me la aleja. Oh, Tengo they're gonna comida para move. hacer nada en Is the guerra, monkey creo. out of gag? I Enemy probably. UAV overhead. Un veneno, tío. Triple kill, Let's bro. go, joven. ¿Qué más? Está en la misma city, la más sobre ahí. Es por dejar dos comas, ni ni dos comas, ni ni fíjate ese. Ese. Sí, el link. Este la vieja gameplay, fíjate. יש לי מלא כסף, יש מלא כסף בחוץ, להביא דביר. רגע, רגע, הוא פה מעליי. פה מעל, אני רואה את הצד שלו. דייגתי אותו במדרגות. יורים בי, יורים בי, יורים בי. זה ההוא. הוא דאון? יוני, הרגת אותו? כן, אותם. טים וייפ? זה וייפ? טים. אז תגיד, ריפ אחי, אני מתחבא. יאללה, בוא נביא דביר. יש פה מלא דברים לקחת. אני רוצה לחזור לך לבוא. אל תצא, אל תצא, אל תצא. אני רואה אותה, בואי, כרגע. שניים, שניים, יש להם... אחד פצוע? אחד מת? וואו, מדהים.